היהודיים שנמצאים כאן ברחבי העולם. נכון, המכבייה עדיין נמשכת, אתה יודע, אפשר ללגלג על המכבייה בהרבה מאוד מובנים, אבל אי אפשר לקחת באמת את המגוון העצום של הספורטאים ושל הענפים, הרבה מאוד ספורט שאנחנו לא רגילים להיחשף אליו כאן בישראל בימים האחרונים, אז הנה דוגמה לכמה ענפים כאלה, דני. 1, 2, 3, Let's go boys! במשך כמה שעות מדי יום, ספורטאי המכבייה לוקחים הפסקה מהמסיבות, מההיכרויות והטיולים בארץ הקודש ומתרכזים בעניין המשני בכל העסק, תחרויות הספורט. אבל אם נוריד מעט את מדד הציניות, הרי שיש בזה גם משהו נחמד. אין הרבה הזדמנויות לחזות בהתלהבות כזאת בענפי ספורט כמו בייסבול כאן בישראל. נבחרת ישראל בבייסבול נכנעה אחרי סיום מותח לנבחרת קנדה, מה שרק הוסיף להתרגשות של האורחים. There are no words to describe the feeling that I get verklempt when I talk about coming to Israel. Regardless, win, lose, whatever, the most important thing is Hatikva. And that's what everybody should remember. ראינו גם ניצוצות של בייסבול כחול לבן מצד הפיצ'ר יותם בן אמרם, והופתענו להכיר את עוזר המאמן של ישראל, יפני שחי כאן ונשוי לישראלית.